שלום לכל הצופים והמאזינים, אנחנו נדבר קצת בעניין הפרשה הנפלאה הזאת, פרשת בו אל פרעה. אנחנו נמצאים בעיצומם של ימי השובבים, שמות ואירע בו. פרשת בו אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו למען שיטי אותותיי אלה. אמרו בעלי המוסר כי אני הכבדתי את ליבו. האני של הבן אדם זה המכביד את הלב. האני זה פירושו אדם שהוא בעל אינטרס, בעל אה, נגיעות. האני הזה זה מכביד את ליבו של האדם. כמו שאמרו רבותינו על הפסוק, אנוכי עומד בין השם וביניכם, משה רבנו עומד לבני ישראל אנוכי עומד בין השם וביניכם, אמרו בעלי המוסר גם כן, האנוכי זה עומד, מפריע, חוצץ בין השם וביניכם. <coughs> כאשר האדם מחזיק בעצמו, יש לו את האני שלו, יש לו את האנוכי, אז האני הזה הוא מכביד את ליבו, והאנוכי הזה שהוא אה, עומד בין השם וביניכם. זה דבר שהוא בעבודת השם מפריע ביותר. כמו שאמרו בעלי המוסר, שאדם בבוקר קם, אז הוא אומר, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים. הנוהג שהיה צריך להגיד זה, אני מודה לפניך ולא מודה אני, כי הנוסח, אז אומר האדם, אני אוכל, אני הולך, אני בא, אני יושב, אני לא אומרים, אוכל אני, שותה אני, אלא כיוון שהעניין של האני על הבוקר, שבן אדם עוד לא פתח את העיניים ויתחיל לומר אני, אני, אני. מי זה אתה? מה זה אתה? לכן הפועל הזה, אני, הוא מילה שהיא לא מתאימה להתחיל בה את הבוקר. על הבוקר אני, אני מודה. מה תגיד תודה רבה לך שקמת? לכן מתחילים את הבוקר בהודעה, מודה אני לפניך. אז רומזת לנו התורה מה היה השורש של פרעה הזה? כי אני הכבדתי את ליבו. אמרו בעלי המוסר, האני הזה, לי יאורי ואני עשיתיני, כמו שכתוב בנביא שקראנו בהפטרה, אני הוא אומר פרעה, לי יאורי, אני, ואני, ואני עשיתיני, הוא עשה את עצמו, הוא ברא את עצמו. צריך לדעת, כשמדברים על פרעה, אז נכון, היה פרעה, היה משה, היה אהרון, היה בני ישראל, אבל יש מכתב, מאמר מאוד מאוד יפה של רבנו הרמב״ם, שכותב לתלמידיו: דע בני, כי ללא ספק פרעה הוא היצר הרע, ומשה הוא השכל, והאהרון זה הלב, ומצרים לשון מצרים זה הגוף והאיברים, ארץ גושה, בני ישראל, הרמב״ם באיגרת מסביר שאתה קורא על פרעה, אז יש פרעה, יש משה, יש אהרון, אבל צריך לדעת שהפרעה הזה, כמה שהוא במשל, יש לו גם נמשל, וזה יצר הרע, פרעה נמשל ליצר הרע, לכל אדם יש לו את הפרעה שלו לכל אדם מתכ... מתחבא לו בפנים איזה פרעוש קטן כי אני אכבדתי את ליבו וכאשר קוראים על כל הפרשיות האלה אז צריך לדעת שהאדם הוא גם כן קשור לעניין הזה לא פחות כמו שאמרו אומר הרמב״ם בעצמו שהאדם בידו אה, להיות כרובעם בנבד ולהבדיל כמו משה רבנו או לכאן או לכאן פרעה נתלה ממנו הבחירה. אז זאת אומרת, הפרעה הזה שאנחנו מדברים עליו כל הזמן, היה מלך מצרים פרעה. אבל זה המשל, אומר הרמב״ם באיגרת שלו, זה המשל ליצר הרע. והיצר הרע הזה הוא חוגג ונמצא בתוכנו ומשגע את העולם. כי ברגע שהאדם הוא נמשך אחר אני הכבדתי את ליבו, ברגע שבן אדם נמשך אחר העני שבו, אז אם מילא יש חשש מאוד שהוא לא עובד את השם יברח כראוי, נהיה איזה מסך נהיה, כי יש משהו שמוביל אותו, זה העני. כמו שמביא לנו מסילת ישרים, בפרק ב' מביא המסילת ישרים, כי יודע הוא, כי הוא מדבר על היצע הרע, כי איש מלחמה הוא, הוא מלומד בערמימות, בערמימות, כי יודע הוא. כי אילולא היו שמים ליבם על דרכם כמעט קט, מיד היו עוזבים החטא ההוא לגמרי. ולכן אמר פרעה, תכבד העבודה על האנשים, ואל ישעו בדברי שקר. אז אומר המסילת ישרים, דבר <coughs> <coughs> ברור, תודה. דבר ברור, דבר מוגדר, שבאמת, כל המושג של פרעה זה יצרה. לומד מזה המצילת ישרים, שדרך הוא שבעולם, כי יודע הוא, היצרה יודע, כי אם היו שמים ליבם על דרכם כמעט כת, אם, אם האדם היה מתבונן, עוצר, כמעט כת, פירושו רגע כממרה, היה עוצר ממהלך החיים, כמעט כת מיד היו עוזבים החטא ההוא לגמרי, אומר המסילת ישרים. הבעיה היא שיהיה צערה כסוס שוטף במלחמה, העיקר אל תחשוב, העיקר אל תתבונן. ואומר המסילת ישרים, זה מה שהיה פה בפרשה, שראינו הפרשיות האלה, שפרעה אומר, תכבד העבודה לאנשים ואל ישו בדברי שקר. אז לומד המסילת ישרים, כמו שאומר הרמב״ם, שפרעה זה יצר הרע, ומשה זה השכל, אומר הרמב״ם באיגרת, והאהרון זה הלב, והמצרים, הגוף זה מצרים. הרמב״ם מדמה את כל מעשה הזה של יציאת מצרים, מה שהיה שם לאדם בעצמו. והמסילת ישרים גם כן אומר אותו דבר, שהאדם אם היה מתבונן כמעט כאן, פירושו עוצה רגע ממהלך החיים, מתבונן רגע, היה עוזב החטא ההוא לגמרי. אבל היצר הוא מלומד בהרמימות, אומר המסידת ישרים, והוא אומר, העיקר אל תחשוב, כסוס שוטף במלחמה. שראה פרעה שמשה בא ומתחיל לתת להם לבני ישראל זמן להתבונן, למה תפנו את העם ממלאכתם? ישר. עד היום היה לכם תבן, אין יותר תבן. תכבד העבודה על האנשים, ואל ישעו בדברי שקר. מעתה ואילך אין לכם זמן אפילו לנשום. מה הרווח שלו? כי אם יהיה לאדם זמן, אז אם יהיה לו הוא יתבונן על מעשיו, יעשו אולי מרד, יקומו נגד פרעה, יעשו מרד אזרחי. התרופה לזה, אין זמן לחשוב. אין אסון, נוגסים עצים, אתם עובדים נו אומר המסילת ישרים, זה בדיוק מה שעושה יצר הרע לאדם. כסוס שוטף במלחמה. העיקר, אל תחשוב, תמשיך. העבודה, כל היום, מצאת החמה, צאת הנשמה, שב תעבוד, צריך כסף, צריך כסף, צריך פרנסה, צריך זה, ועוד ככה ועוד ככה. אולי מי יודע, כל מה שנפל עלינו, המצב הזה שאנחנו נמצאים במצב הקשה הזה של הנגיף, שיש כל אחד בבידוד שלו, אולי הבידוד נותן פסק זמן, בן אדם חושב, מתבונן, מסתכל. למה היו משמשים ההפסקות לתת רווח בין הדבקים, שבן אדם יתבונן על מעשיו, על מה עשה השם ככה, לקראת מה הולכים, מה יהיה הסוף, מה הקדוש ברוך הוא רוצה, האם חס ושלום זה סתם ככה, ש שזה רצון מהשמיים להעניש, <laughs> העניין הוא נתקל את מעשינו, וזה צריך הרבה התבוננות. אבל פרעה לא נותן לבן אדם לחשוב, תכבד העבודה על האנשים, זה המהות של פרעה. כך מסביר הרמב״ם <coughs> באיגרת ואומר דע לך שהפרעה הזה זה יצר הרע של האדם לא צריך דווקא שיהיה פרעה אה, מלך מצרים יש לפעמים הפרעה שהוא מלך על המצרים של האדם על הגוף אומר, הרמב״ם אומר הגוף זה כמו מצרים יש לו מצרים גבולות ויש את השכל שזה משה רבנו וצריך כל פעם את ההתגוששויות האלו אבל, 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 אבל אם היה אפשרות שהבן אדם היה עוצר קצת, מה תכליתו בעולם, מה בדיוק, לאן, מה הוא הולך, לקראת מה הולכים, אז היה עוזב אחרי טעו לגמרי, מעיד המסילת ישרים, כי אם היו שמים ליבם על דרכם כמעט קט, הכוונה זמן מועט, היו עוזבים תחת לגמרי. אבל זהו לא נותן זמן להתבונן. ולכן מה שניתן לנו ללמוד בפרשיות הללו, את המצב הזה שאנחנו נמצאים פה, את, ה, את המצב של כי אני הכבדתי את ליבו, האני הזה שהוא מכביד את הלב. יש נקודה נוספת שצריכים להתבונן, מה, מה הפרעה הזה, איך, איך הצליח? בחז'ל כתוב הנה יוצא המימה, פרעה עשה עצמו אלוה, לי אורי ואני עשיתי לי, כמו שהנביא אומר. הוא ברא את עצמו. הוא ברא את עצמו, הוא אלוה. מה הראייה שהוא אלוה? הנה, הוא לא עושה את צרכיו. היה לוקח כל בוקר איזה שתי שומרים, הורג את זה, הורג את זה, אף אחד לא יודע. תגידו, איך אנשים קנו את הבדיחה הזאת? איך אפשר למכור לוקשים, למכור שטויות לאנשים, את כולם כל הזמן? כמו שאומרים, אפשר לרמות חלק מהאנשים לכל הזמן, כן? את כל האנשים, כן, חלק מהזמן את כל האנשים, או את כל הזמן לחלק מהאנשים, אבל אי אפשר לרמות את כל האנשים כולם וכל הזמן, גם כל העולם כולו וגם כל הזמן. איך אנשים היו כאלה, כן, להאמין שפרעה הוא אלוה? מה הראייה שהוא אלוה? לא עושה את צרכיו. אולי במרתפים של העמון שלו כן היה איזה שירותים. אם היה לו הבטן מתפוצצת באמצע היום, מה היה עושה? אני לא יודע. אבל בכל אופן, פרעה הוא לא זקוק לעשות צרכים. אין לו שירותים בהמון. אף פעם ביום היה, יוצא, הנה יוצא המימה. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, לך תתפוס אותו בכלכלתו. איך שהוא יוצא המימה, תגלה את התרמית שלו. אבל כל העולם כולו האמין בזה. פרעה היה מכשף גדול. כמה שהיה נמוך קומה, גובה המה, כמו שאמרה, אומרת, כולו היה המה. כמה זה המה? בקושי 60 סנטימטר. אבל היה מכשף גדול וכוחות הטומאה הצליח. ומצרים הייתה אז אומה מאוד מאוד מפותחת, לא סתם אומה. רואים את כל הפירמידות שלהם, את כל הזה שלהם, כל... כן? אז היו, ואיך אפשר למרוח את כל העולם כולו שהוא אלוה? הוא עשה את עצמו. לי יהורי ואני עשיתי. לי. הראיה שהוא עשה את זה שהוא, שהוא אלוה. הנה, הוא לא צריך את צרכיו. ראינו דוגמה לזה גם כן בגמרא במסכת גיטין. היה עוד איזה שוטה אחד, שמו היה טיטוס. טיטוס גם כן אמר שהוא אלוה. מה? ירד בספינה, אומרת המראה שמה, והתחילה הספינה להיטלטל בים. אמר הרשע הזה, כביכול כלפי הקדוש ברוך הוא, אני רואה שאתה רק יכול במים, פרעה במים, סיסרה במים, בוא נראה אותך, חס ושלום, חס ושלום, בוא ליבשה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אין בעיה, אתה רוצה יבשה, יבשה, בסדר, אין בעיה. אומרת המרה מסכת גיטין, כאשר עלה טיטוס ליבשה, הקדוש ברוך הוא דחף לו באף, איזה יתוש, בריאה קלה יש לי בעולמי, אומר הקדוש ברוך הוא, בריאה קלה. אתה אומר שאתה אלוה, טיטוס רצה. כן, להילחם כלפי שמיא, אמר לו, יש לי בריאה קלה בעולמי, יש לי משהו קל, בריאה קלה, יתוש. הכניס לו את היתוש הזה לאף, כמו שהגמרא מספרת, איך שהיתוש הזה גדל וגדל וגדל, עד שפוצץ לו את המוח, מרוב הפיצוץ, מצאו שמה כמו איזה גוזל בתוך הראש שלו, מנקר לו עד שאכל לו את המוח. מה זה נקרא בריאה קלה, אומרת הגמרא, בריאה קלה שמכניס ואינו מוציא. היתוש הזה, אין לו מערכת עיכול של פסולת, הוא לא מוציא פסולת מהגוף. היתוש הוא מוצץ את הדם, מוצץ את הדם, והאדם הזה, הוא, הוא אוכל אותו, אני לא יודע, עד שיום אחד מתפוצץ. אבל אין לו יציאות, אין לו, אין לו פסולת. כל הבעלי חיים אפילו עזבו וכדומה, יש לו פסולת. היתוש, בריאה קלה יש לי בעולמי. למה בריאה קלה? מכניס ואינו מוציא. רואים שהקדוש ברוך הוא משתמש עם אותם האלה, הרשעים האלה שעושים עצמם אלוה, גם כן בנקודה הזאת. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה אומר שאתה אלוה טיטוס. אתה בים אתה אומר, זה אה, אה, לא חוכמה, בוא ליבשה. בסדר, <coughs> בוא ליבשה. אני לא אתעסק איתך, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני אשלח לך בריאה קלה. יש לי בעולמי, איזה יתוש אחד אני אכניס לך. מה הוא? מכניס ואינו מוציא. מכניס ואינו מוציא. לא עושה את צרכיו, אין לו צרכים ליתוש הזה. אתה אומר שאתה אלוה, טיטוס, פרעה, בוא נראה אותך, הנה, תתחרה עם היתוש. בריאה קלה יש לי בעולם. אני פעם אמרתי רעיון, אני לא יודע אם זה נכון או לא נכון. הרעיון נכון, אבל, אבל, אבל בואו נראה מה קורה פה. ונראה כמה, כמה, כמה האנשים צריכים להיות ממש... ככה חדי שכל לדעת, להבדיל בין תעמולה, בין שקר לבין אמת. חשבתי פעם, עם ישראל כולו, 40 שנה במדבר, לא היו צריכים לעשות צורכיהם, אין שירותים. מי שהיה אוכל רק את המן, כן? לחם אבירים אכל איש, לחם הנבלע באיברים, הנבלע באיברים. מי שהיה אוכל מן בלבד, אין לו צורך לפסולת, לא, אין לו פסולת, זה נבלע באיברים, זה מאכל של מלאכים. לחם אבירים, לחם שהאבירים אוכלים אותו, שהמלאכים אוכלים אותו, זה נבלע. זה לא, אין בו פסולת. היי, כתוב בתורה, ויתה תהיה לך וחפרת חוץ וכיסית וח... יצאתיך, זה אם אדם היה אוכל מאכלים עם גשמיים. <coughs> קונה איזה בשר או משהו, שואל, אז ברגע שאתה אוכל מאכל גשמי, ממילא יש פסולת. אז התורה אומרת, ויתה תהיה לך וחפרת וכיסית את צעתך. אבל אדם שרצה לאכול רק מן, ערב הבוקר וצהריים, היה אוכל רק מן. אדם שאוכל רק מן, אין לו צרכים. אין לו שום יציאה. ולא רק זה אומרת הגמרא, וחם השמש ונמס, ממה שהיה נשאר מהמן, היה נעשה נחילים נחילים, היה מתנמס, והיו הצבעים, החיות, היו אוכלים את זה, את המן הזה, ומי שהיה אוכל את הבשר שלהם, אז היה גם כן טועם את העמן. יכול להיות, מסתבר לומר, אם הצבי הזה, או כל הבעלי חיים שהיו שם, אוכלים גם כן את המן הזה, מה שנשאר, גם הם לא היו עושים צרכיהם. למה נעשה הנס הגדול הזה שצריכים לאכול 40 שנה במדבר מן, לחם אבירים אכל איש? הרבה פירושים יש, כן? אבל אני אומר לענייננו, מה המוסר אז כן. למה הוצרך הקדוש ברוך הוא לתת לעם ישראל, כולכם, כולכם, מקטן, מהקטן ועד הגדול, כולם יאכלו את המן הזה? והמן הזה, אין בו פסולת. לחם אבירים, נבלע באיברים, לחם של מלאכים, אין בו פסולת בכלל. שום דבר. הכל נבלע באיברים. למה? מה העניין? מה היה צריך את זה? חשבתי לומר רעיון. אמר הקדוש ברוך הוא, אולי יש אחד שיטעה ויחשוב, הנה פרעה הוא אלוה. תחשבו איזה תעמולה, איזה, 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 איזה טובי המוחות עמדו אחרי, ה... זה לא היה לפני הרבה זמן, מי שזוכר, עוד מעט היורצייט שלו, יימח שמו בזכרו, סדאם חוסיין, יימח שמו, שהיה בעיראק. כל מקום היה את הפסל שלו, את התמונה שלו. הוא השליט, הוא הרודן, אין, אתה לא יכול לאכול בלעדיו, לא יכול לישון בלעדיו. הכניס את זה לתודעה של כל העם שלו, כולם הלכו אחריו, אה? כמו כצאן לטבח יובל. פרעה לא היה יותר גרוע ממנו, פרעה הכניס לכל האנשים שבעולם, הוא אלוה, מה שהנביא אומר, לי יאורי ואני עשיתי לי. אני עשיתי את עצמי, הוא אלוה, הוא אלוה. הנה, לא עושה את צרכיו, הנה, כמו, כמו אלוה. אומר הקדוש ברוך הוא, לייחס ושלום, יש איזו תעמולה, אולי איזה משהו ייכנס לאדם, איזה מחשבה, הנה אולי פרעה זה אלוה, הנה, הוא לא עושה את צרכיו. אה, מה הקדוש ברוך הוא, עם ישראל, עם הנבחר, אולי תוך כדי הגלות שהייתם 210 שנים, אולי תוך הסבל שסבלתם, אולי תוך כל התעמולת השקר, כל השקרים והכזבים. אולי, אולי, אולי מישהו יחשוב שבאמת פרעה הוא אלוהה. אז הנה, כולכם, כל עם ישראל, 40 שנה במדבר, ולא רק אתם, אולי גם הבהמות והחיות, אם היו אוכלים רק מהמן הזה וממה שנשאר, גם הם לא היו עושים את צרכיהם. נו, אז מה, כולם אלוהה? כדי לשרש דבר שנכנס בתת ההכרה, דבר שנכנס בפרסומת. דבר שנכנס, אתם זוכרים פעם, אני לא יודע אם זה קיים או לא, אני לא יודע. היית הולך ברחובות בכל ארץ ישראל, טעם החיים קוקה קולה, טעם החיים קוקה קולה. איפה שאתה הולך, טעם החיים קוקה קולה. אתה קם, מוציא את העיניים, מרים את העיניים, אוטובוסים, שלטי חוצות. טעם החיים קוקה קולה. לא משנה שזה טעם של נפט, לא משנה שזה טעם, אני לא יודע מה, של טמבור, אבל טעם החיים קוקה קולה. טעם החיים קוקה קולה, נכנס ונכנס ונכנס, עד שאדם מאמין, שטעם החיים זה כל כך, הוא מאמין בזה. התעמולה שאדם נכנס לה, והוא רואה את זה, וקורא את זה, ושומע את זה, השכם וערב, הדבר הזה משפיע עליו, נותן לו אותות, נותן לו, נותן לו השפעות, עד שהוא מאמין שהדבר הזה נכון. אומר הקדוש ברוך הוא, שמחס ושלום יש אדם שיחשוב שפרעה הוא אלוה. והנה הוא לא עושה את צרכיו, אז כולם לא יעשו את צרכיהם. 40 שנה במדבר, עד שישתרש הדבר של הפרסומות. הנה, בעוונותינו עכשיו, עוד הפעם צריכים ללכת עכשיו לבחירות, עוד הפעם לא מספיק לנו כל הבלגנים. תראו כולם איך יעשו לכם פרסומות בכל רחבי העולם. המוה, המלאך המושיע, כולם מלאכים, כולם יודעים. איך להתמודד עם הקורונה, הראש הממשלה לא יודע שום דבר, כולם יודעים, כולם בטוחים שהם יצילו את העולם. ואז ממילא, מפרסם לך פרסומים, אני ואני ואני ואפסי עוד, אנחנו נעשה ואנחנו נקים ואנחנו נעשה ואנחנו נציל את העולם. איי איי איי, אנשים מאמינים. מה אתה מאמין? למה? למה? לאיזה לא, אחד טמבל שמחליט שהוא יהיה עכשיו איזה מועמד ל ל ל ל לכנסת? מה הוא? מי הוא? עם הארץ, לא דעת ולא תבונה, בר מינן, ראש עיריית תל אביב, ראש עיריית הפעור. מה הוא? מה עשית בחיים שלך חוץ מצרות? הוא יהיה, הוא, יוצ הוא יושיע, הוא יציל את העולם, הוא יודע, הוא קיבל משהו, איזה רוח נבואה אולי. אולי נבואה מבלעם, לא יודע מאיפה קיבל. הוא בטוח שהוא יציל את העולם. כל העולם חיכה לו שהוא יבוא, יהיה המלאך המושיע. אי, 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 וזה משפיע. אנשים רואים, קוראים. מי שאין לו דעת תורה ולא יודע מה התורה הקדושה אומרת, הולך, מתפתה אחר פרסומות. הולך, מתפתה אחר כל מיני מודעות יפות. קולט את זה. תדעו שאחרי כל פרסומות הם מעסיקים טובי הפרסומאים, טובי המוחות איך לשכנע את העולם שהם צודקים. מיליונים של מיליונים רק בתעשייה של הפרסומאים והיועצי תקשורת וכל אלה <coughs> נביאי השקר. כל אחד אומר, אני אציל את העולם, אף אחד לא יציל אני, מחכים לי שאני אבוא יגאל, אני אפתור את הקורונה. ואני אדבר עם uh, מיסטר קורונה, ואני אדבר איתו שהוא יואיל בטורו להסתלק מפה, ואלה לא יודעים שום דבר. Eh, אתה יושב, אתה לפעמים, אתה אומר, אתה, אתה לא יודע לצחוק, לצחוק או לבכות? <אח> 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 ואנשים מאמינים. למה זה פרסומת? <אח> זה, זה תעמולה, כמה גודל כוח של התעמולה? איך האדם ידע מה ההבדל בין תכלת לכלה אילן? איך אדם ידע איך להתמודד? עם, של כל מיני דברים שונים ומשונים. רק התורה הקדושה, מי שיש לו את השכל של התורה הקדושה, יודע מה האמת, יודע איך להגיע לאמת, יודע איך לחקור את האמת, לומד את התורה, לומד את הפרשיות, ואז על ידי כך הוא יודע להבחין בין תכלת לכלה אילן, בין אנשים שהגאווה הסרוכה נודפת מהם, ואתה רואה את השנאה, ואתה רואה איך... איך נורא ואיום, ואנשים מאמינים, אנשים, לא יאומן, זהו. אבל מי שדבוק בחי החיים, מי שיודע מה, מה, מה רצונו של הקדוש ברוך הוא, מה רצון התורה, מה האמת, לא הולך אחר מסעות שווא ומדוחים, מזה למדנו מפרעה הזה. פרעה החדיר לעולם, אני אורי ואני עשיתיני, הוא אלוה. אלוה, הנה, לא הולך לעשות צרכיו. הקדוש ברוך הוא אומר לו, תפוס אותו בכלכלתו, הנה יוצא המימה. אבל עם ישראל היה שם מסכנים, 210 שנים. אולי מישהו יחשוב באמת שפרעה הוא אלוה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, למשה רבנו, עם ישראל כולו יאכל 40 שנה מן במדבר. ואם אתה אוכל מן, אין לך צרכים, אין שירותים, אין כלום. כולך קודש, המערכה נבלה באיברים, נו אז מה, אז כולם מלאכים פה, כולם אלוה, כל מי שלא אוכל וגם הגדיים והצבעים, אלה שאוכלים מה, ממה שנשאר מה, מהמן, כמו שהגמרא אומרת, אז גם הם לכאורה לא היו עושים צרכיהם, אז גם הצבי והאייל גם הוא אלוה, וכולי וכולי. זה לשרש השפעה, זה לשרש תעמולה, זה לשרש שקר בעולם. וזה... הקדוש ברוך הוא, ככה חשבתי רעיון, כי רואים את כל אלה המתחזים לאלוה, אם זה טיטוס, אם זה פרעה, הקדוש ברוך הוא מוכיח אותם, בריאה קלה יש לי בעולמי, מכניס ואינו מוציא, כמו שאתם חושבים להיות אלוה, יש לי בריאה, איזה יתוש אחד, שגם כן הוא לא צריך לעשות את צרכיו, גם היתוש הזה אין לו צרכים, גם הוא לא עושה צרכים, אז היתוש גם כן הוא אלוה, אה? אז אני אכניס לך יתוש אחד למוח, אומר לו הקדוש ברוך הוא לטיטוס, ובזה ניפץ את מוחו. אז זהו, בתקופה שלנו לא משתנים, הפרעושים לא משתנים. <coughs> פרעו לא משתנה, צריך לדעת את זה דבר ברור. <אח> המהות, כמו שהרמב״ם אומר, פרעו זה סמל היצר הרע, באיגרת הרמב״ם, יש איגרת <אח> מאוד יפה בכתבי הרמב״ם, איך <אח> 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 הוא מגדיר את הדברים. פרעו לא משתנה, כל דואש את הפרעו שלו, יש כל פעם את היצר הרע שלו, כמו שהמסילת ישרים אומר. אדם צריך ללמוד. את התורה הקדושה שתיכנס לאיברים שלו, ללמוד היטב היטב, כדי שידע מה הדרך הנכונה. הפרשה שלנו, שאנחנו עסוקים בה, אי אפשר בלי הרמב"ן המפורסם. יש רמב"ן שחובה חובה על כל יהודי ויהודי לקרוא אותו בסוף פרשת בו, בסוף הפרשה שלנו. הרמב"ן על התורה אומר דברים נפלאים באמונה. חייבים לקרוא את זה, זה ממש שורש האמונה, נקרא מה שנספיק לפי מצעת הזמן, אבל ממש חובה שכל יהודי ויהודי יקרא את זה בעיון עם בני ביתו אפילו על שולחן שבת, לקרוא את הרמב"ן היפה, כל מילה פה מרגלית. אומר הרמב"ן, התורה, איך שיצאנו ממצרים כבר בפרשה שלנו, הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, כשרתם לאות על ידיך, ופטר כל רחם. זכר ליציאת מצרים. מאז שיצאנו ממצרים, הקדוש ברוך הוא דואג לכך שלא נשכח, לא נשכח. מזוזה, מנשק. למען ירבו ימיכם, זכר ליציאת מצרים. אם כי שמה לא כתוב פרשת יציאת מצרים במזוזה, אבל המפרשים אומרים שמע ישראל השם אל ערכנו -כן, השם אחד, זה רמז ליציאת מצרים. כי שאלו כבר, הרי המזוזה מה יש בה, שמה לא כתוב פרשת ויאמר. אז עצם אה, אה, קבלת הום הלכותו יתברך, זה גם כן. התפילין, קריאת שמע, כל שבת ושבת אומרים בקידוש זכר ליציאת מצרים. בתפילות, פסח, הכל, הכל, הכל זכר ליציאת מצרים. הקדוש ברוך הוא דאג לכך שלא ישכחו, יעבירו מאב לבן, מאב לבן, מאב לבן את... את אשר התעללתי, למען תספר באוזני בנך ובן בנך, את אשר התעללתי במצרים ואת אותותיי אשר שמתי בם. אומר הרמב"ן היפה, הנפלא, בסוף פרשת בו. אני אקרא קצת את לשונו, אבל שהוא לא נספיק את הכל, כי יש פה אריכות דברים. כדאי שתקראו את זה, תתחזקו מזה. מאוד מאוד חשוב. כן, יש היום אנשים, כן, לא שאני מזלזל ולא שאני נכנס בשלום חושב, יש כל מיני עלונים, אנשים קוראים עלונים, אתה יכול להתחיל את השבת, מתחילת השבת ועד סוף השבת עם חבילה של כמה קילו של עלונים, יפה, נחמד, זה טוב, אבל רבותיי, רמבן, אורח חיים הקדוש, yeah, ספורנו, אבן עזרא, דברים שגדולי גדולי הראשונים, גדולי גדולי האומה, זה אולי לא, אלון אדם אחרי החמין, תגיד לו תלמד רמב"ן, הוא עכשיו, מת... אחרי החמין הזה, הוא שוכב לכמה שעות, יושן. אבל זה לא הכי טוב, מדי פעם צריך לקרוא, חוץ מהעלונים, גם דברים יותר ברמה. לקרוא את המפרשים, רש"י, רמב"ן, אור החיים הקדוש, קצת להעלות את הרמה. חוץ מאשר אדם מתחילת השבת לסוף השבת, עסוק בעלונים היפים, וברוך השם, כל יום וכל שבוע יוצא לך עלון חדש. וזה אולי ברכה, אבל מצד שני צריך לדעת שיש דברים בפנים בפנים של גדולי גדולי מפרשי התורה, מתי נלמד את זה? מתי נדע את זה? אז חשוב מאוד כולם יקראו בעזרת השם את הרמב"ן בסוף פרשת בו. אומר הרמב"ן, ובעבור כי הקדוש ברוך הוא לא יעשה אות ומופת בכל דור לעיני כל רשע או כופר כל אחד אומר לו, תראה לי שיש הקדוש ברוך הוא, תשנה לי את הבריאה, לא יודע מה, תביא לי עכשיו, לא יודע מה. כל אחד ירצה לעשות... הקדוש ברוך הוא לא עובד ככה. אי אפשר שהקדוש ברוך הוא יעשה אות ומופת לעיני כל רשע וכופר. אומר לך, אני לא מאמין. אתה יודע מה, אם באמת יש הקדוש ברוך הוא, שירד עכשיו פצצת אטום. לא יודע מה, כל אחד ימ.. אז מה? נעשה את זה. אומר הקדוש ברוך הוא, פעם אחת שיניתי סדרי בראשית. יצווה אותנו שנעשה תמיד זיכרון ואות לאשר ראו עינינו ונעתיק הדבר אל בנינו ובניהם לבניהם. נזכרתי במעשה שהיה עם רב ישראל מסלנטר עליו השלום. רב ישראל מסלנטר היה נסע לאסוף כספים לישיבה או לצדקה אינני יודע והיה איזה אחד עשיר שתמיד היה תורם בעין יפה וכולי. יום אחד הגיע אליו ישראל מסלנטר רואה שהעשיר הזה איננו כתמול שלשום התרומות בקושי, מחמיץ פנים כזה, רשם שעובר עליו משהו, אומר לו רבי ישראל מסלנתר, מה קרה, מה יום יומיים? תראה, יש לי קצת שאלות, יש לי ספקות באמונה, יש לי שאלות, מי אמר, מי לא אמר, טוב, בסדר, רבי ישראל מסלנתר שומע את זה, אותו רגע שתק, ביקש מהקדוש ברוך הוא שיהיה לו איזה סייעתא דשמיא, להוכיח לאותו האדם אז מספרים ככה, שלאחר זמן באה הבת שלו מהבית ספר והביאה תעודה, בתעודה כתוב בזה ככה, במקצוע הזה ציון תשע, מציון הזה עשר, ציון זה ככה, אז אומר לה האבא העשיר הזה, תראי, תראי את זה לרב, שהרב יראה, <coughs> הרב מסתכל, אמר הנה מהשמיים שלי עכשיו הזדמנות, רואה שם, מסתכל בתעודה ורואה שמה ציון במקצוע אה, הזמרה, איך קוראים לזה? המוזיקה. במוזיקה הבת הזאת קיבלה ציון העשר, אומר רבי ישראל מסלנתר, רגע, אני, אני רוצה שתשאירי. נשמע מעט שרה, מי אמר עשר לא עשר, אולי לא נכון. אז הוא ביקש שהיא תשאיר לו ילדה קטנה. אבל היא לא רצתה. אמר, מה פתאום שאני אשאיר? אמר לה, לא, אבל אבא שלה אומר לה... אבא, הרב מבקש, מה אכפת לך לשיר? היא אומרת, לא, אני לא רוצה. מה, למה את לא רוצה? אמרה הבת הזאת, אני בבית ספר, כבר יש לי תעודה, בחנו אותי, הוכיחו, הנה המורה, הנה המנהלת, הנה המנהל, אני יודע מה, בדקו, נתנו תעודה ונתנו לי ציון עשר. אז מה, אז עכשיו כל אחד שיבוא... יגיד שאני ארצה להשאיר לו, אז אני אשאיר לו? בשביל מה יש את התעודה הזאת? אז פעם אחת שרתי, פעם אחת הוכחתי את עצמי, עמדתי בבחינות, קיבלתי ציון גבוה, זהו, נגמר, מה אני צריכה להשאיר לפני כל אחד? אמר האבא שלה לרב ישראל, הרב, היא צודקת. אמר לו, אבי ישראל מסלנטר, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר, הקדוש ברוך הוא. שינה סדרי בראשית, פעם אחת בהיסטוריה, עשר המכות, קריעת ים סוף, קבלת התורה, העיקר יציאת מצרים. והוא כתב את זה בתורה הקדושה, והעביר את זה מבין לבין, מאב לבין, מאב לבין, עד הורינו אנו. פתאום אתה באת לך, אדון דוקטור, ואתה מחליט שיש לך שאלות, יש לך ספקות, יש לך זה, יש לך זה. פעם אחת ראש ברוך הוא כתב את זה בתורה. פעם אחת שינה סדרי, הנה התורה זה התעודה, לתורה ולתעודה. <coughs> אז הקדוש ברוך הוא כבר הוכיח את הדברים, אז בשביל כל אחד ואחד יצטרך להוכיח, זה בדיוק מה שאומר פה הרמב"ן, בדיוק כמו המעשה הזה. ובעבור, כי הקדוש ברוך הוא לא יעשה אות ומופת בכל דור לעיני כל רשע או כופר, יצווה אותנו שנעשה תמיד זיכרון ואות לאשר ההוא עינינו, ונעתיק הדבר אל בנינו. ובניהם לבניהם, ובניהם לדור אחרון, 1941, והחמיר מאוד בעניין הזה, כמו שחייב כרת באכילת חמץ, ובעזיבת הפסח, אם הוא לא מכיר קורבן פסח, והיא צריכה שנכתוב כל מה שנראה, והיא צריכה שנכתוב כל מה שנראה אלינו באותות ומופתים על ידינו ועל בין עינינו, זה התפילין. על היד ועל הבין העיניים ולכתוב אותו על פתחי הבתים במזוזות, תראה כמה עדים, תראה כמה כמה סימנים, כמה כמה אה, זיכרונות הקדוש ברוך הוא עשה לנו, ושנזכיר את זה בפינו בבוקר ובערב, קוראים פרשת ציצית, קריאת שמע של שחרית, קריאת שמע של ערבית, כמו שאמרו, אמת ויציב דאורייתא למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך ושתעשה סוכה, זכר יציאת מצרים, וכן כל יוצא בהם, מצוות רבות, שבת וכולי, והכל להיות לנו בכל הדורות עדות במופתים שלא ישתכחו, ולא, ולא יהיה פתחון פה לכופר להכחיש אמונת האלוקים. לא כל אחד יגיד, שמע, מי, מה, מו, אני רוצה, מה אתה רוצה, מה? כי הקונה מזוזה בזוז אחד. כמה עולה מזוזה? 100 שקל. וקבעה בפתחו, למה אתה שם מזוזה? ונתכוון בעניינה, כבר הודה בחידוש העולם ובידיעת הבורא והשגחתו, וגם בנבואה. ומשהו קטן. אתה יודע, אשרי ישראל, כולם זהירים במזוזה. אדם הולך, מנשק בכניסתו, ביציאתו. אף הלפומי כל אלה הרשעים, שאתה לא יודע מה איתם, אם בכלל מזרע ישראל שהיו צוחקים על מנשקי המזוזות. תראה מה אומר פה להבדיל הרמב"ן, נשק את המזוזות. מה אתה מנשק את המזוזה? אתה מכיר באמונה של השם יתברך? מלבד שהודה שחסד הבורא גדול מאוד על עושה רצונו, שהוציאנו מאותו עבדות לחירות וכבוד גדול לזכות אבותיהם החפצים ביראת שמו. בכוונת כל המצוות שנאמין באלוקנו ונודה אליו שהוא בראנו. מעריך בזה הרמב״ם, נקרא את הקטעים הנבחרים. אומר הרמב״ן, ומן הניסים הגדולים המפורסמים, אדם מודה בניסים הנסתרים שהם יסוד התורה כולה. הנה אני רואה שכבוד הרב הגיע אז אני לא רוצה לעכב אותו, אז מאוד היה חשוב, הרמב״ן אומר, כמה זה חשוב שאדם מאמין בתורת השם יתברך. על ידי מה שהוא מקיים את המצוות. יהי רצון שנזכה לאמונת השם יתברך על ידי עשיית המצוות, כמו שהרמב״ן אומר, מזוזה, אדם קונה בזוז, והרי הוא מאמין ומייחד את השם יתברך. נזכה לאמונה שלמה, לגאולה שלמה, לרפואה שלמה, לכל חולי עם ישראל, ונזכה להתגלות שכינת עוזנו, אמן.